עובדי קווים היקרים, רצינו להגיד לכם תודה. תודה לאלה שגויסו למילואים ומקריבים עבורנו ועבור כל המדינה. תודה לעובדי המטה שלנו שתורמים מזמנם בתחומים שונים כדי לסייע ולו במעט בתקופה כל כך מורכבת ומאתגרת. ובמיוחד, תודה רבה לנהגים שלנו שפרוסים מצפון ועד דרום בשבילכם הנושאים הקבועים, החיילים והתושבים שפונו מביתיהם. הנהגים שלנו דואגים שהנסיעות יצאו בזמן ויגיעו בבטחה. אנחנו שמחים שדווקא עכשיו יש התעניינות גבוהה ורצון להצטרף לנבחרת הנהגים והנהגות של קווים, אז בואו נעשה קצת סדר. אם אתם נהגים בעלי רישיון, תוכלו כבר ממחר לעבוד אצלנו ולמשוך את הוותק בנוסף לכל הזכויות שהחברה מעניקה. ואם אין לכם רישיון, תדעו שלקווים יש את בית הספר הגדול ביותר בארץ להכשרת נהגי אוטובוס, ונשמח ללוות אתכם שלב אחרי שלב אל קריירה חדשה ובטוחה. עכשיו יותר מתמיד, זה הזמן לדאוג לעתיד שלך, של המשפחה שלך, ולקבל את התנאים הכי טובים בחברה הכי טובה. זכרו, יש הרבה נהגי אוטובוס, אבל אין כמו נהגי קווים. הטובים לקווים, בואו להיות חלק מחברת התחבורה הציבורית הטובה בישראל.